טוב, יש לנו פה מצפת אחת, זאתי, שנהיה בה שבר. קדחתי בה מהצד השני של הקיר, כששמנו שם הנהגר הסמויה, אז זה כבר הזדמנות יפה להראות לכם איך מחליפים מצפת אחת בתוך קיר, ואני אראה לכם איך זה עובד. מתחילים בלשבור את הרומה מסביב, זה מאוד חשוב, אפשר עם סכין יפנית. כי מה שקורה, אני לא רוצה, כשאני מוציא את המרצפת, שזה יפגע במרצפות מסביב. הקטע הזה, אני רוצה מאוד בזהירות לא לדפוק את המרצפות מסביב, גם כי זה מרצפות ישנות וקשה להשיג אותן, אם בכלל יש פה אחת. שימו לב שאני לא מתקרב אפילו בדפיקות למרצפת ליד, רק מוריד מהצד. בגלל זה כשקודחים הרבה טעמים בפינות, המרצפת נשברת, כי מאחור אין שום דבר שנותן לה חיזוק. הרבה פעמים כשמרצפים, פעם שהיו עושים, אז היו שמים גוש בטון, ואז דוחפים את המרצפת עליו, הוא היה נמרח לצדדים, אבל בפינות היה נשרק. בגלל זה כשקודחים, מסוכן לקדוח בפינות של מרצפות. גם פה אתם רואים, ריק, אבל אין מה לעשות, ככה עשו פעם. האמת שגם היום יש מקומות שעוד עושים ככה, אני לא ממליץ על זה. הרצפים הסינים עובדים ככה בדרך כלל. עוד עכשיו אני רוצה להוריד את כל השאריות טוב טוב, כי זה מצפות דקות, אני רוצה לראות שנכנס לי המרצפת בלי שהיא תבלוט החוצה. זהו, עבדנו את הכל, קיר פה חלק, עכשיו נביא את המרצפת החדשה ונראה איך היא יושבת רגע.
טוב, הבאתי קבלת, הרי לא מדיוק אותו דבר. יש את המינפזות למוחות כאלה שזה לא כתוב לי, ולא שתיכנס בקלות. הבעיה היא שהיא כיתה גדולה, אז אני אשאף אותה מלמטה פה, עם דיסק טיפה, ואז אנחנו נלך איתי. אותם, ואז אמור להיכנס בדיוק. טוב, תכף אני בא. טוב, שייפתי. מה שעוד כאן מפריע פה זה הרומבה פה בצד, אז אנחנו נשבור אותה טיפה בכל זאת. שוב, הצד החתוך אני שם למטה, זהו, יושב פיקס עכשיו. מה שאני עושה, אני אדביק את זה עם סיליקון, כי זה מרצפת אחת, ואחרי זה נשלים את הרובה מסביב. אני אביא רגע סיליקון. שימו לב, אני נותן 1, 2, 3, 4, 5 נקודות אבות, ואני מרצף את עצמה, פסים ככה, ואני מדביק את זה ולוחץ את זה פנימה. כאילו זה ונותן את זה להתייבש כמה דקות ואז עושה רובה. תכף אני אראה לכם את הרובה.
ובסוף, פום, פה יש קצת יותר כמות. זהו, נותן את זה להתייבש שתי דקות ואז ננגב את זה. טוב, עכשיו זה התייבש קצת, אני פשוט עושה ככה עם הכפפה. זהו, זה כל הסיפור פה. אנחנו מחליפים מרצפת שבורה במקלחת. מקווה שנהנה.